אז בוקר טוב לכולם, אנחנו נשתיק קצת את כולם, אנחנו ניתן לרותם לדבר. רותם, אני אשמח אם תציג את עצמך. בשמחה. טוב, שלום לכולם, בוקר טוב. קודם כל, כל הכבוד שבאתם, השקעתם. אני רותם זילברמן, אני רואה חשבון. אני מתעסק עם פיתוח עסקי וניהול פיננסי של עסקים מעל ל-20 שנה. עד לפני 10 שנים הייתי שכיר, הייתי במס הכנסה בתפקידים ניהוליים ומקצועיים. בשביל לחפר על זה יצאתי לשוק הפרטי כבר לפני איזה 15 שנה. עשיתי תפקידי ניהול כספים, ראיתי בעסקים גדולים וגם פחות גדולים, בעיות תזרים, בעיות ניהול, ראיתי מנהלים מצוינים ומנהלים מאוד גרועים, ראיתי מה זה עושה לעסקים, לסביבה של העסקים, ועם כל הידע הזה לפני 10 שנים פתחתי עסק, התחלתי לבד, היום אני אריץ את זה קדימה, בסדר? כי זה יותר מה שמעניין אתכם. יש לי עסק לליווי פיננסי, פיתוח עסקי, 10 עובדים, כלכלנים, רואי חשבון, כל מה שאני אדבר איתכם היום, זה דברים שאני חוויתי וחווה ביום יום, וגם אנחנו חווים אותם עם יותר מ-700 בעלי עסקים שליווינו לאורך השנים. בכל רגע נתון אנחנו מלווים כמה עשרות בעלי עסקים. אני יכול להגיד לכם שאיך שהתחיל המשבר במרץ, פתחנו קבוצות וואטסאפ, היו שם 400 בעלי עסקים. מה שאני בא להגיד לכם, אני חי את השטח מאוד מאוד טוב, ואני הולך לספר לכם, אחד, מה אנחנו עוברים, מה לקוחות עוברים, ואני אגיד לכם הכי, מה שהכי חשוב, מה צריך לדעתי לעשות עכשיו בעסק, בתקופה של אי-וודאות שהיא הולכת להיות קבועה. והרבה בעלי עסקים, אני זוכר, בתחילת המשבר, הייתה איזושהי תחושה מעבר להיסטריה הנוראית והחרדה, אני לא אגיד לכם שאני הייתי מוכן למשבר, כן? אבל מעבר להיסטריה ולחרדה שהייתה בשוק, אנשים היו צמאים לעשות משהו, להילחם, ואמרו, תשמע, אוטוטו זה ייגמר. וכשכל שהחודשים עברו, אנחנו מבינים שזה לא הולך להיגמר. אני יכול להגיד לכם שאנחנו הבנו מהר מאוד שאנחנו בתחילתה של מהפכה, וכמו בכל מהפכה, אין לך מושג איך זה יסתיים ומתי זה יסתיים, אבל המציאות הזאת שאנחנו חווים אותה מתחילת מרץ, והשינויים האלה הם קבועים. אנחנו באי-וודאות קבועה. אם אתם רוצים שאני אתן איזה תמונה ציורית של זה, אם אנחנו כבעלי עסקים, לא שכירים, כבעלי עסקים, היינו רגילים, אתם יודעים שיש כל הזמן דברים. אנחנו כמו איזה רכב, בסדר, איזה פורד כזה על הכביש, נוסעים במהירות של 80 קמ"ש, 90 קמ"ש, פתאום בא מישהו, וממרץ שם לנו מנוע טורבו של 150 קמ"ש, וכולנו, אתם יודעים, מחזיקים ככה את ההגה, ו-150 קמ"ש, הכמות קבלת החלטות שצריך לקבל, הריכוז הוא אדיר. עכשיו, הרבה בעלי עסקים באופן טבעי אומרים, מתי זה ייגמר? בוא נעצור שנייה. אין לעצור. אנחנו חייבים להמציא את עצמנו ולעבור את השינויים במהירות של 150 קמ"ש. אין אלטרנטיבה אחרת. אין, כמו שאנשים אמרו בהתחלה, נחכה קצת ואז. לא. ואני יכול להגיד לכם שעם המהפכה הזאת, יש הרבה שינויים גם שאנחנו חווים, בעסקים שאנחנו מלווים אצלנו, שהם מדהימים. אני יכול להגיד לכם שאצלנו למשל כל הליווי עבר מפגישות אישיות שהייתי צריך להביא אנשים מהצפון אלינו למשרד, הכל עובד בזום. זה היה חדש. אני יכול להגיד לכם שאם בהתחלה אנחנו עובדים עם לקוחות בריטיינר, 80-90% מהלקוחות כמעט איבדנו אותם. אני אספר לכם גם איך השארנו אותם. אתה פתאום קולט שהרצפה זזה ואתה חייב להתמודד. כי חבר'ה, האי-וודאות היא קבועה, אנחנו מבינים את זה. עכשיו, כולכם כאן שבשידור, אתם עסקים, מבחינתי עסקים חזקים, עסקים שרצים כמה שנים טובות, יש לכם בסיס טוב ומאוד מאוד חזק, אז יש לכם מצד אחד הרבה מה להפסיד אם לא תעשו את השינוי הזה, ומצד שני הרבה מה להרוויח
אם תעשו את השינויים האלה. אבל שינויים צריך לעשות. הסטטוס קבוע והלאט לאט כבר לא עובד יותר. עכשיו תראו, הכנתי לכם מצגת, אני רוצה להראות לכם אותה, לשתף אתכם, אני אדבר איתכם על השיטה שלי, אני אדבר איתכם מה אני חושב שצריך לעשות כרגע, בכל רגע נתון, ומה אנחנו צריכים להטמיע אצלנו, שאולי ככה אתם יודעים בשוטף או לפני המשבר הזה, קצת זלזלנו בזה, ואני חושב שזה מאוד מאוד יגן עליכם, זה עוזר אצלי, למאוד בעלי עסקים, כמו שאמרתי לכם, שפגשנו וחווינו מתחילת הקורונה, אז קחו את זה, אני אשתף את המסך, ונפתח את המצגת. ככה. חבר'ה, לגבי שאלות, אם יש שאלות, אז... תשכתבו בצ'אט, ואז אנחנו נעביר את זה. בסוף. לא נפתח לי מסך מלא. טוב, בואו נתחיל ככה ואני אנסה להגדיל את זה. קודם כל, רואים? לירן, רואים? רואים מצוין, תודה. טוב, ניהול עסק בתנאי אי ודאות קבועים. נדבר ככה, אני אדבר איתכם על השיטה שלי לניהול העסק, היא עובדת בכל מצב, חייבים אותה בתקופה כזאת של משבר. היא בנויה על 6 מסכים פשוטים, אני אסביר לכם מה זה כל מסך, אתם תוכלו ליישם את זה אצלכם. 6 מסכים כדי לשלוט בעסק ולקבל החלטות. בשביל לקיים את זה יש 6 צעדים עכשיו, בתקופה הזאת של אי הוודאות, שאנחנו חייבים כל הזמן לקיים אותם. עכשיו, בשביל ליישם את זה, את כל השיטה ואת מה שאני מדבר איתכם עליו, אני צריך 2 תנאים בסיסיים שאני מניח שיש אותם, לכל העסקים שכרגע איתי בשידור. זה לא מתאים לכל העסקים במשק, אצלכם כמעט בטוח שכן. אני צריך שהעסק יהיה טוב, כי אחרת אין לי על מה להילחם. ותכף אני אגדיר לכם מה זה עסק טוב. ואני חייב בעל עסק שבשל לשינוי. כי ההתנהגות שהייתה כשנסענו ב-80-90 כמש, לעומת עכשיו שנוסעים ב-150, היא לא אותה התנהגות והיא דורשת שינוי. עכשיו, כשאני מדבר על עסק טוב, אני מדבר על עסק שמרוויח, גם אם יש לו בעיות תזרים מזומנים, ואני מדבר על עסק שאולי רווחים נפגעו קשות, ואולי הם ירדו להפסדים, אבל יש לי מהלכים ויש לי בסיס טוב, אתם יודעים, של שיווק, עובדים, מוצרים, שאני יכול לעשות שינויים בטווח זמן קצר יחסית, ולעלות למצב של רווח. זה מבחינתי עסק טוב. עכשיו, מה הבעיה? כשאני שואל הרבה בעלי עסקים, תגיד לי, עזוב 2 דוחות חודשיים ועזוב מה שהעורך חשבון אומר. החודש, הרווחת או הפסדת? מה רוב בעלי עסקים אומרים לי על החודש הנתון? אומר לי שהם לא יודעים. עכשיו, תקשיבו, זה כמו להיכנס לאיזה משחק כדורגל או כדורסן, לא יודע מי יצא לו פעם לאחר, ולהיכנס למגרש וסתם לשבת. הרי אם ניכנס ואיחרנו לאיזשהו משחק, הדבר הראשון שנעשה זה נרים את הראש ונראה כמה, לוח תוצאות. והלוח תוצאות בעסקים זה הדוח רווח והפסד. לא התזרים מזומנים, הבסיס של העסק זה אם הוא מרוויח או מפסיד. ולכן אני חייב לדעת את זה בכל רגע נתון. ואצל רוב בעלי עסקים הם יודעים בערך, מי שיודע טוב זה הרואה חשבון, אבל זה לא מעניין אותו הרי בשוטף, ופוגשים את הדוחות האלה הרבה פעמים, אתם יודעים, פעם בשנה, הנה עכשיו עדיין חותמים על דוחות 2019. עכשיו, כשאתה בא לרואה חשבון, לישיבה על הדוחות, פעם בכמה חודשים, או לחתום על הדוח השנתי, זה דף או נייר שהוא לא מעניין אותך, בכנות, ואני מבין שהוא לא מעניין. אנחנו את הדפים האלה ואת הדוחות האלה ואת המספרים האלה חייבים לחיות בשוטף. ואני אראה לכם באמת איך עושים את זה גם. כי בטח היום וגם בתקופה לפני האי ודאות המטורפת, המשפט הזה שיש עסקים שמרוויחים אבל בסוף נסגרים עקב בעיות תזרים מזומנים, הוא משפט, הוא כמובן הוא משפט נכון. אתם מספיק שנים בעסקים בשביל לדעת אותו.
עדיין אני מניח שלרובכם הוא נשמע תמיד מוזר. אנשים אומרים, מה רותם באמת מרוויחים ונסגרים עקב בעיות הזרים? כן. אני אגיד לכם מה עוד יותר מתסכל? שהעסק גדל, מרוויחים יותר, והבעיות הזרים גדלות. זה יכול להיות אם לא נערכים כמו שצריך, והעסקים נסגרים. עכשיו, בתקופה כזאת של אי-וודאות, אני אומר לפחות את מעט הוודאות שיכולה להיות לנו, שזה אומר שליטה על מספרים, בוא ניקח את זה. בוא ניקח את זה ובוא ננצח את השוק, או בוא ננצח בכנות את אלה שלא מחוברים למספרים. אז כמו שאמרתי לכם, עסקים, עם המשבר הזה, כל מי ששרד כמה שנים הוא עסק חזק, כי יש לו בסיס טוב, לא משנה כמה קשה עכשיו. בואו שאם היינו רגילים לנסוע 80-90 קמ"ש, ועכשיו שמו לנו מנוע טורבו של 150 קמ"ש, זה קשה. זה גם מסוכן. זאת האמת. אבל אפשר לקצר זמנים, ונדבר גם על זה. בואו תראו, הבאתי לכם דוגמה האמת פשוטה. למה? כי אני רוצה שתתחברו למספרים הקריטיים בעסק. אני מאמין, למרות שאני רואה חשבון ומבין בהנהלת חשבונות, אני לא מתעסק עם זה אמנם, אבל אני מכיר טוב. אני מאמין שבעלי עסקים, בשביל להתחבר למספרים, צריכים לראות רק כמה מספרים. צריכים לראות, אתם יודעים, איזה משהו ממבט על. עכשיו, תאמינו לי, מה שאני מראה לכם כאן, זה התמצית של התמצית, שצריך אותה מאוד, כשאנחנו רוצים להגיע לניהול פיננסי איכותי, שמוביל לפיתוח עסקי. עכשיו, מה יש לי פה בדוח? תבינו, זה גם לא מעניין אותי אם המחזור החודשי בעסק הוא 10,000 שקל, 250 אלף שקל כמו כאן, או 20 מיליון שקל. אותו דבר. אני אלך לעשר שורות האלה ותראו מה יש לי כאן. סליחה. וזה מה שאני רוצה שיהיה לכולכם. קחו את הדבר הזה ותראו איך הוא אצלכם. לא צריך פה על השקל, חבר'ה. ממש לא צריך, להפך. מי שילך לחפש על השקל ויוציא דוחות רק מהנהלת חשבון או מרואה חשבון, יפספס את כל הקטע. כי כל הקטע הוא להתחבר באמת למספרים. ואני אקריא לכם את הסעיפים, בסדר? שתראו שזה לא איזה תחרות חשבונאות, הכל הגיוני וצריך לדבר אליכם. יש לי, קודם כל, זה כל חודש אני רוצה לראות בנפרד. לא סתם קראתי לזה דוח פיננסי פשוט. יש לי הכנסה 250 אלף שקל. יש לי עלות ישירה, שזה עלות המוצרים שנמכרו בשביל להגיע להכנסה של 250 אלף שקל. אני השתמשתי במוצרים שהעלות שלהם היא 130. זאת אומרת, נשארתי עם רווח ישיר של בערך 120 אלף שקל. זה אומר קצת פחות מ-50% רווח גולמי. אגב, אם יש כאן נותני שירותים, אז זה רק העלות הישירה, אם משתמשים בעלויות של פרילנסרים, או עלויות שממש אפשר לזהות על המוצרים, על השירותים. עכשיו יש לי סעיף של הוצאות קבועות. זה מה שנקרא הבוקר טוב, 40 אלף שקל. זה הכל, זה שכירות, ארנונה, רואי חשבון, כל מיני דברים שפחות או יותר חוזרים על עצמם, הסכומים פחות או יותר זהים, והם לא סתם נקראים בוקר טוב, כי איך שאתה פותח את העיניים ואומר בוקר טוב, את ההוצאות האלה כבר יש לך. לא משנה כמה תמכור, יותר או פחות, את ה-40 אלף שקל הוצאות קבועות, תשלם כל חודש. דרך אגב, זה אחד הדברים שהכי מטריפים עכשיו בעלי עסקים, במיוחד עם הקטע של הסחירות והארנונה, שהם לא יכולים לפעול כמו שצריך, יש עליהם הגבלות, אבל עם הארנונה לא כל כך הקלו עליהם, וגם עם הסחירות לא כל כך. מזכורות, זה כל המזכורות של העובדים, כרגע אני לא שם בעלים. רק העובדים כדי לתפעל את העסק. תגיד לי כמה עולה לקיים את העסק הזה. ריכזתי את כל העובדים, נניח 50 אלף שקל. למי ששואל את עצמו אם זה נטו או ברוטו, זה לא רק ברוטו, זה כמה עולה לי העובד, כולל הסוציאליות, כולל החופש, כולל ההבראה, כולל הכל. אני רוצה לדעת באמת כמה עולים לי העובדים. נשארתי אחרי כל הברדק הזה עם רווח תפעולי,
והחשבונות היא לא כל כך מתוחכמת, רווח תפעולי זה רווח מהתפעול של העסק, של 30,000 שקל. עכשיו תראו מה קורה. הבאתי לכם פה דוגמה סך כל פשוטה, גם המספרים לא כאלה גבוהים, בסדר? זה עסק עם מחזור של 3 מיליון שקל בשנה. יש לי ככה, יש לי הוצאות מימון של 4,000 שקל, שזה רק הריביות והעמלות, בלי החזרים של ההלוואות. ויש לי מיסים, אל תתפסו אותי על השקל, של בערך 6,000 שקל, בלי מע"מ. כל המע"מ מנוטרל פה. אני מדבר פה רק מס הכנסה, ואם זה עוסק ביטוח לאומי. נשארתי עם רווח נקי, בסדר? רווח נקי לפני מס של 20,000 שקל. עקרונית נחמד. לא מי יודע מה, בסדר? לא בשביל זה אנחנו רוצים לקום כל בוקר, אבל לפחות העסק רווחי. אני אומר לכם שמעסק כזה, שיש לו בסיס כזה, וכבר הגיע למחזור של 3 מיליון, להגיע פה לרווח של 30,000, 50,000 ו-100,000, הדרך קצרה יחסית אם עושים מה שצריך. זה לא בטוח שום דבר בעסקים, אבל יש פה בסיס להגדיל את העסק וגם את הרווח בדרך כלל בצורה משמעותית. עכשיו תראו מה קורה הרבה פעמים. אני הולך אחרי שסיימתי עם הרווח והפסד, מה שנקרא, בוא נראה מה קורה עם התזרים, ובוא נעבור לסעיפים שהם רק תזרימים. אז יש לי ככה, בוא ניקח לדוגמה, אני צריך למשוך כל חודש הביתה בשביל לקיים אותו, 15,000 שקל. בנוסף, יש לי הלוואות, נכון? בשביל להגיע עד הלום, לקחתי כספים, השקעתי, בוא נניח יש לי החזרים חודשיים רק של 10,000 שקל. אתם קולטים כבר מה קורה. ועכשיו, אני שואל את עצמי, מה נשאר בשביל לפתח את העסק? יש לי מינוס 5,000 שקל. כלומר, אני, בשביל לפתח את העסק, מתוך הכסף של העסק עצמו, אין לי. ולכן הרבה פעמים בעלי עסקים, במיוחד בתקופת אי-וודאות, ילכו ויעשו את הטעות הכי גדולה. הם ילכו ויחפשו איך לצמצם בהוצאות כדי להגדיל את הרווח. למה עושים את זה גם? כי זה הכי קל. כשאתה מוריד עובד ב-5,000 שקל, ברור לך שהרווח גדל ב-5,000 שקל. כשאתה משקיע 5,000 שקל עד שיווק, אולי תרוויח על זה 15,000, אולי 20,000, אולי כל הכסף ילך לפח. אתה לא יודע. אז מה הכי קל כשאנחנו חוששים? לצמצם. וזאת טעות. עכשיו, גם אין לי כסף הרבה פעמים בעסקים האלה. עדיין, הפתרון הכי טוב כדי שיהיה לי כסף, זה להגדיל את העסק והרווח. גם היום בתקופה של אי-וודאות. אבל בשביל שזה יקרה ובגלל כל החששות והאוטומט שלנו, וגם מה שכולם אומרים לנו מסביב, הרבה פעמים הרואי חשבון, הבנקים, חברים, נכון? אומרים, רגע, רגע, זו לא תקופה עכשיו. חכה, לא להשקיע, בוא נתמצם. והרבה פעמים לבעלי עסקים, אל תמצם. יש בשולחן הזה או ברכב הזה 4 גלגלים, אל תוריד לי גלגל, תן לרוץ קדימה. זה עולה כסף, כן, צריך לשים דלק, כן, צריך להסתכל על הדרך, כן. כן, צריך להסתכל על הדרך, צריך להיות מחוברים למספרים, צריך בכלל שיהיה דרך לאן רוצים להגיע. אבל פיתוח עסקי אני צריך לעשות. ואז באמת עולה הקטע הזה, כאילו, מה יותר מסוכן? לאט או מהר? הרי חלק גדול מבעלי עסקים זזים רק כשחייבים, רק כשאין ברירה. אני נאלצתי. הבאתי עובד כי אני חייב. למה? תביא עובד לפני שאתה חייב, כי אתה מאמין בעצמך שאוטוטו תצטרך עובד. ואז גם תוכל לאמן אותו, לבחור אותו כמו שצריך. אם זה עולה יותר, בהתחלה כן. זאת האמת. אבל בסופו של דבר אתם תראו שזה הכי זול. אז מה הבשורה בזמן משבר כזה מעצבן? משבר הקורונה מחייב תזוזה מהירה. בשביל לזוז מהר אני צריך נחישות, אמונה ואני צריך איזון. אתם יודעים, אנחנו מדברים פה על מספרים, אז כאילו כל הקטעים הנפשיים, הרוחניים הם כאילו רחוקים. לא, לא, חבר'ה, ממש לא. אני צריך איזון נפשי, אני צריך לשמור על עצמי,
אני תמיד שולח בעלי עסקים לדאוג לעצמם, לעשות דברים שהם עובדים, שהם, סליחה, אוהבים, ליהנות. במיוחד עכשיו בתקופה כזאת של לחצים בבית, בעסק, אם לא נדאג לעצמנו, אתם יודעים, זה כמו בטיסה, שהדיילת אומרת, אם חס וחלילה תהיה בעיה, את המסכה, לפני שאתה בא לדאוג לאחרים, קודם כל תדאג לעצמך. למה? כדי שתוכל לדאוג לאחרים. אותו דבר עכשיו. חייבים לדאוג לאיזון הנפשי שלנו. כן, כן. אתם יודעים, עליי הרבה פעמים צוחקים, אומרים, יש לנו ספה במשרד, למי שכן מכיר אותי, אומרים, שפת הפסיכולוג. עכשיו, אני לא מבין כלום בפסיכולוגיה. אני יודע, אבל להקשיב לאנשים, לדבר איתם על הפחדים, לשים את זה על השולחן, כי אני מאמין שככה צריך לפעול. כי כולם, כל מי שמבין קצת באימון יודע שאמיצים פועלים עם הפחדים שלהם. עכשיו, בשביל להתגבר על הפחדים ולפעול, כי אני חייב לפעול ומהר בתקופה כזאת של אי-וודאות, אני אעשה כמה דברים. אבל תבינו, אם אני מסתכל שנייה על הגדלת רווח בעסק, נניח של 30,000 שקל, ואני אמרתי, אוקיי, כמה צריך להשקיע בעסק בשביל להגדיל לו את הרווח שלו ב-30,000? אני לא יודע בדיוק. אני יכול להגיד לכם ולדמות לכם לרגע לעולם הנדלן, ובואו נדבר עליו שנייה, בעולם הנדלן, בשביל להרוויח מסחירויות, כן? לא היום סחירויות של משרדים, מסחירויות, 30,000 שקל כל חודש, אני צריך להשקיע בנכסי נדלן בערך 12 מיליון שקלים. עכשיו, אני מבטיח לכם כל אחד ואחת, גם עכשיו, בתוך אי-הוודאות, בתוך התאוריות שיכולות להיות, לא צריך להשקיע 12 מיליון שקל בשביל להגדיל את הרווח ב-30,000 שקל. מסכימים איתי? נכון, אני צודק? יש פה מישהו שחושב שבשביל להגדיל את הרווח אצלו בעסק ב-30,000 שקל בחודש, הוא צריך להשקיע 12 מיליון שקל? עכשיו, אני אומר הרבה פעמים לבעלי עסקים, אתם מאמינים בעצמכם? אומרים לי, כן. אומר להם, סבבה, תשקיעו. בואו נראה מה צריך לעשות, תשקיעו בעצמכם. מה הם אומרים לי? רותם, שנייה, שנייה. זה בטוח יצליח? עליהם, חבר'ה, אין עדיין, לא המציאו עדיין את הביטוח הזה לפיתוח עסקי. אבל מה האלטרנטיבה? ותסתכלו גם, בואו נקבל איזושהי פרספקטיבה, בטח היום בתקופה כזאת של אי-וודאות ולחצים, כאילו, בנדלן 12 מיליון שקל בשביל להרוויח 30,000 שקל, אתה שאתה מאמין בעסק שלך, במוצרים שלך, שים 200,000 שקל, תביא מוצרים בחצי מיליון מיליון, לא מת העולם, נכון? זה לא סכומים כאלה מטורפים. לכן זה הדבר שהוא הכי הכי שווה, להשקיע בעסק גם היום. עכשיו, אני רוצה לראות מה דעתכם. הרבה פעמים כשאני עושה את התרגיל הזה עם בעלי עסקים, זה עובד פשוט מדהים. אמר להם, תקשיבו, בוא נעשה תרגיל. תפתחו עכשיו את הצ'אט, תפתחו את הצ'אט, ובואו נגיד שאני הדירקטוריון שלכם. ואני נותן לכם עכשיו כמה כסף שאתם צריכים, בסדר? אל תקנו לי, תלכו ותקנו לי איזה מתחרה שגדול מכם פי 10, או עכשיו את הנכסי נדלן שאתם רוצים. לעסק, אני הדירקטוריון נותן לכם כסף להשקיע בעסק. תרשמו דבר אחד שהייתם רוצים לעשות, גם היום בתוך המשבר, ויביא ערך גדול לכם, לעסק, אבל אתם לא עושים אותו בגלל מצוקה של זמן או כסף. בסדר, תרשמו, אם אתם יכולים לשתף, לא צריך להסגיר פה חבר'ה, לא מחזורים ולא כלום, תשתפו, זה עושה משהו כזה מעניין. מעניין אותי גם לראות מה אתם אומרים. נדיר שיהיה עסק שרץ כמה שנים, ואין לו משהו שהוא יודע שאם היה לו זמן וכסף, או ככה אתם יודעים, בכיף כאילו, היה מוכן לבזבז מה שנקרא, הוא לא היה עושה. ודרך אגב, כמעט תמיד, בואו אני אגלה לכם עוד משהו, כמעט תמיד, רגע, אני אפסיק שנייה את השיתוף, כמעט תמיד מדובר ברעיונות, חבר'ה, מעולים. הרעיונות שלכם הם רעיונות הכי טובים. תאמינו לי, ליוויתי 700 בעלי עסקים. ת,
תמיד כמעט הרעיונות באים מהם. הרבה פעמים בעלי עסקים שואלים אותי, אתה מבין בתחום הזה, מבין בתחום הזה, מבין בתחום של אילוף, עריות לבקנים בקרקס, לא מבין, זה גם לא מעניין, אני מבין בניהול. בואו תספרו לי, אתם מהשטח, אז א', לירן, בוא תפתח לאנשים את הרמקול, אפשר לפתוח, נכון? את הרמקול, אין לנו הרבה משתמשים, ב', אנשים כתבו לי פה, גיוס עובדים, השקעה בשיווק, מחסן חדשני גדול מרווח ושיווק. עכשיו, לירן, בוא תפתח לאנשים את הרמקולים. הם יכולים לנסות לפתוח לעצמם? אתה מצליח לפתוח להם? כן, הם יכולים לנסות לפתוח. תפתחו. מי שרוצה לדבר יכול לפתוח פשוט. גיוס, אני רואה עודד, אתה רושם לי גיוס עובדים, השקעה בשיווק. מסכים, כמעט תמיד הפיתוחים העסקיים הכי חזקים זה קודם כל בלייצב את מצבת העובדים שלי, להכין אותה. ואחר אני יכול להגיד לכם שאצלי, אני תמיד בעודף כוח אדם. כבר 7 שנים, מהכלכלנית הראשונה שהבאתי, אני בעודף כוח אדם. כשהיא הייתה מלאה ב-60% משרה, כבר הבאתי את העובד השני כדי שלא יהיה תלות. שיווק, אני אדבר עוד מעט הרבה על שיווק. אני אמנם לא מומחה לשיווק, אבל תכף אתם תראו שאני מבין די הרבה, כי אני מנהל הרי, בגלל הפיתוח העסקי, גם אצלי את השיווק, וגם צריך לדאוג אצל בעלי עסקים, ושיווק היום, שיווק דיגיטלי, הוא must. אני יודע שהרבה לא אוהבים את זה. מחסן חדשני גדול ומרווח, עמית, תראו, אני פחות בעד שינויים דרמטיים, אבל אני מניח שמי שבתקופה כזאת בא ואומר, אני צריך מחסן יותר גדול, יש לו סחורה שהוא יכול למכור, יש, הקהל בשוק כנראה צורח, רוצה, וזה לא סיפור גדול, זה לא השקעה דרמטית. שיווק. אני רוצה רגע, רותם, אני רוצה רגע לשאול על זה שאלה על עניין של המחסנים, אם יורשה לי רגע, אני יודעת שיש סיטואציה של עסקים קטנים שעושים קונסולידציה למחסן אחד ומנהלים אותו ביחד. יש היום כאלה פורמטים בשוק. אני לא יודעת מה העסקים, מה הגודל של העסק שעליהם מדברים, אבל יש שם אפשרויות לעשות את החיבורים האלה בין כמה עסקים ולהקים מחסן אחד, לנהל אותו ביחד. האמת זה פתרון מצוין, זה מסכים. שומעים אותי? מי? שי, שומעים אותך. כן, שי. היינו שמחים לראות אותך גם, אם אפשר. אני לא, רגע, נראה אם אני יכול. אוקיי. אין לי אפשרות לוידאו. אוקיי, בסדר. אין לאף אחד גם, משום מה אין לי אפשרות, לא פתוח כאן העסק הזה. לגבי מחסנים, אני, שלום לכולם, מנכ"ל חברת קוריר נטוורק. אני לא, החברה שלנו לא מתעסקת במחסנים, אנחנו מתעסקים בשילוח בינלאומי קריטי. אבל בעברי עבדתי בפליינג קארגו, שירותים לוגיסטיים בין השאר, ואני חושב שהפתרון, מי שצריך מחסנים, או להגדיל מחסנים שלו, הפתרון בלעשות אאוטסורסינג לספק לוגיסטי יכול להיות טוב, מכיוון שהוא משלם, ההוצאה שלו היא הוצאה משתנה, זאת אומרת, אם הוא צורך יותר שטח, מבצע יותר פעולות של כניסה ויציאה מהמחסן, הוא ישלם יותר, ואם יש לו חודש שהיה לו פחות תנועות ופחות אחסנה, הוא ישלם פחות, לעומת זה שהוא צריך להחזיק מחסן שיש לו עלויות קבועות, גם של המבנה עם כל הנלווה שלו, וגם של עובדים, גם אם הם עושים את זה כמה חברות ביחד. הספק הלוגיסטי הוא בעצם נותן לך את האפשרות של הוצאות גמישות, ואני ממליץ, מהניסיון שיש לי, אני ממליץ מאוד למי שצריך את הפתרונות האלה ללכת לספקים, אני לא בא לשווק את פליינג קארגו, אתם יכולים ללכת לכל אחד אחר, אני לא עובד שם. תודה. האמת היא, תראו, קודם כל זה פתרון מצוין, מה ששי העלה פה. אני חושב שבתחום בכלל הלוגיסטיקה והמחסנים, יש מהפכה כבר כמה שנים. מי אני יכול להגיד לכם, היו לי לקוחות שהם בכלל לא נגעו בסחורה. זאת אומרת, הם מכרו סחורה, היא לא עברה דרכם, הם היו משלמים פר פעילות, כלום, כלום, כלום לא היה אצלהם. יש לי לקוחות אחרים שהאמת הם הוציאו את הכל אאוטסורסינג, כולל מזכירות, כולל שיווק, זה משהו מטורף, באמת. אנשים לא עושים כמעט כלום, עשו את זה בתהליך של 1.5 שנה. עכשיו, מי שיש לו את המחסנים אצלו,
והוא חייב אצלו עם שליטה שלו והוא רגיל, יהיה לו קשה לעשות את השינוי הזה במכה, בכנות. מי שלא, במיוחד מי שמתעסק עם מחירות דיגיטליות, יודע את זה, יש היום פתרונות להכל, זה יכול להיות אפילו מצב שזה בכלל לא דורך בישראל, ואתה משלם פר פעולה, וזה מדהים. עכשיו, מה שישראל אמרה פה, אתם יודעים, המחסן המשותף הזה, גם שי הפתרון הוא די דומה, מזכיר את זה שהתחילה, אתם זוכרים, שהתחילה WeWork, שיושבים כמה באותו משרד וזה מגניב? אותו דבר. היום הקטע שלה לעבוד, ביחד, באיזושהי כמות מסוימת, שמאחדים אותה ביחד, שזה לא רק שלך, זה מוריד עלויות בצורה דרמטית. אני אקח אתכם לעוד מקום כאילו שזה עובד, מזכירות. היום אנשים לא יודעים, המזכירות ברמה גבוהה היא מזכירות חיצונית. זה נשמע מאוד מאוד מוזר. בהרבה עסקים, גם עם מחזורים של כמה מיליונים, אני יכול להגיד לכם אצלי, אני התחלתי עם מזכירה חיצונית, מאז, מה היה לי, עובד אחד אולי? היום יש 10 עובדים, זה עדיין אותה מזכירה. הנפח פעילות שלה פשוט גדל, היא לא יושבת פה, אין לי שטח משרד, זה בדרך כלל אנשים ברמה יותר גבוהה, וכמעט כל מה שתמצאו בחוץ, גם עם המחסנים, גם עם הדברים האלה, יביא אתכם לרמה יותר גבוהה וחדשנית. הנה, דגנית רושמת לי פה, השקעה בחדשנות. דגנית, האמת מסקרן אותי, איזה חדשנות? כי תכף תראו, אני לא לוקח כל השקעה כרגע. מעניין אותי לייצר השקעות, אבל אני מוטה כסף היום. אם יש עוד רעיונות, אני אשמח לשמוע. אם לא, נמשיך. מישהו עוד רוצה לרשום משהו שהוא היה עושה? טוב, בואו נחזור למצגת. אני מבטיח לכם שגם מי שלא כתב פה ולא רצה לשתף, וזה קורה הרבה פעמים, יש תמיד את המשהו האחד הזה. אני יכול להגיד לכם שאנחנו נכנסים לעסק, ואחרי שאנחנו משתלטים על הפיננסי ומתחילים לאסוף נתונים, תמיד נחפש, זה גם מה שאני ממליץ לכם. לירן, אם אתה יכול להשתיק את הרמקולים, כי זה כבר הרעשי רקע. כי מחפשים את המשהו האחד ששווה לעשות, ואותו עושים. זה גם יוצר אנרגיה אחרת, אנרגיה חיובית. עכשיו, בשביל שזה יקרה, אני צריך כרגע לעשות 6 צעדים, ומתידי תרשמו אותם, 6 צעדים לטיפול בעסק בתקופה של אי-וודאות קבועה. אני חייב לעשות אותם. אין שאלה, אני אראה לכם, גם מדבר איתכם איפה הגבולות. כי תבינו, אני בכלל, אני אמנם איש פיננסים, אני לא מאמין בהשתעבדות, לא לאקסלים, לא למספרים, אני מאוד מאמין בפרטו. תאסוף 20% מהנתונים, ייתנו לך 80% מהתמונה, תהיה מסוגל לקבל החלטה, זה מה שמעניין אותי. מעבר לזה, לא מעניין אותי. לכן הרבה פעמים שאנשים רוצים לדייק במספרים, מתי שלא צריך, אני אומר להם, עזבו, יש לי עוד המון שאלות. זה בעצם שאלות שאתם צריכים לשאול את עצמכם. אז אני אתן לכם את 6 צעדים, ופשוט אני אסביר לכם איך מיישמים אותם, כל אחד בעסק שלו. בואו נתחיל. הצעד הראשון, אני חייב שליטה פיננסית, אני אקים חדר פיקוד. למה? אני רוצה ככה, חדר פיקוד צריך לתת לי אפשרות לתמחר בכל רגע נתון, כי המחירים משתנים והמוצרים משתנים תוך כדי תנועה. אני חייב להבין את הדרכים של הגעת הלקוחות, כי זה גם משתנה. בקורונה זה משתנה. עכשיו, תמיד זה עניין אותי, למה? כי אני רוצה לעלות לרמה הבאה. אם אני לא יודע היום מה קורה, איך אני אעלה לרמה הבאה? איך אני אקבל את ההחלטות? דבר נוסף, אני רוצה לדעת את התזרים. בתזרים אני רוצה לשלוט, לשלוט בתזרים, זה לא אומר שיהיה לי תזרים חיובי. לא, בוא נגיד את האמת. יש הרבה בעלי עסקים עם בעיות תזרים. הם לא תוך רגע. אין לי מה לעשות נגד זה. מה כן? אני רוצה להבין. אני רוצה לנהל את תזרים המזומנים כדי שאני אבין למה אין כסף. או אם יש לי פלוס, אני רוצה לדעת את זה, אני רוצה לדעת כמה הגנות יש לי.
רווח והסד, דיברנו. עם הדוח פיננסי פשוט, תראו תמונה מול העיניים, ואני מנתח שעות עבודה. הרבה פעמים בעלי עסקים מרגישים עם זה מאוד לא נוח. ואני אומר לכולם, תרשמו מה אתם עושים, למה? כי אני רוצה להעיף מכם את כל העבודות שמציקות לכם, שאני יכול לקנות באיזה 50 שקל או 100 שקל לשעה, ואתה כבעל עסק עושה אותם? אתה עושה לי נזק. מה פתאום? אני חייב להעיף את זה ממך. דרך אגב, אני, לכל העובדים שלי, יש להם דוח לניהול שעות, לא ממקום של האח הגדול שאני הולך לראות מה הם עושים, זה לא מעניין אותי. אני אצלי בכלל השיטה בעסק, הלקוח מרוצה, הכל בסדר, לא מעניין אותי כי עובד מה אתה עושה, להפך, תחיה, תהנה, תהיה עם המשפחה, אנחנו ביחד. אנחנו בקשר טוב, אני רוצה שתהנה, זה לא מוריד כהוא זה מהמחויבות המקצועית שלך. עכשיו, אם אתם באים ושמים את זה לעובד, תדעו, זה צריך לבוא מהמקום הזה. לא ממקום, אתה יודע, של כמו אח גדול שאני בודק מה אתה עושה ואתה לא בסדר. לא, רוצה ללמוד. כמו שאני רוצה ללמוד על עצמי. אתם יודעים, זה אני חושב המסך, תכף תראו, שבעלי עסקים, גם אצלנו בליווי, שהם משלמים כסף, הכי בורחים ממנו. למה? כי זה מאלץ אותך להתמודד עם כל מיני פאקים שלך בכנות. לא יודע איך להפות את המילים האלה. אתה לא רוצה לראות הרבה פעמים לפנים שאתה עושה דברים שאתה לא אמור לעשות. עכשיו, אני מאוד מאמין, איפה שיש בעיה, אני מתלבש עליה. למה? אני רוצה לפתור בעיות. תזרים מזומנים, בעיות, אני רוצה לפתור. אם אני לא יכול לפתור, לא אקח את העסק לליווי. אם אתה לא מנהל את הזמן שלך מספיק טוב, ואתה עושה עבודות שאתה לא אמור לעשות, מבחינתי זה מדהים. איזה פוטנציאל? אז תסתכל על זה, ובוא נעיף את זה ממך. גם יהיה לך יותר טוב, גם אני מפנה לך זמן לעשות את מה שצריך לעשות, זה שווה הרבה כסף. אתם יודעים כמה בעלי עסקים באים ואומרים לי, תשמע רותם, אני צריך איש מחירות. מה בסוף צריך? צריך מזכירה, צריך מנהל אפליקציות, אני מפנה לו איזה 30-40 שעות, הולך עושה מחירות, כי הוא איש מחירות הכי טוב, בום, זה קופץ. זה אני מדבר אתכם בעסקים של כמה מיליוני שקלים מחזור. בעסקים היותר גדולים, גם תפגשו את זה אצל בעל העסק. תפגשו את זה שאין לו סמנכלים מספיק טובים, והוא עושה עבודה של סמנכלים. תפגשו את זה שהוא עושה לפעמים עבודה פקידותית, מנכ״ל גדול, כן, עדיין טועים, כי זה האוטומט שלנו. יאללה, מהר, מהר. ולא, זו טעות. אז הצעד הראשון הוא הקמת חדר פיקוד פיננסי, זה הצעד הכי קריטי. יש לו 6 מסכים, היום הרבה עם המילה 6. המסך הראשון, פשוט, רשימה של הוצאות קבועות, כל הבוקר טוב בעסק. רשימה שנייה, הבית. הרבה בעלי עסקים אומרים לי, מה, רותם, הבית לא קשור לעסק. אומר להם, נכון, אבל את העסק אני מקיים כדי שאני אוכל לקיים את הבית. אז בואו תגידו לי כמה כסף אני צריך בשביל הבית. עוד פעם, לא ממקום של חיסכון, להפך. אתה מוציא בחודש 30,000, סבבה. היום אתה מרוויח רק 20, אוקיי. יש פער 10 של לסגור. לא בא לי לסגור אותו כל חודש עם הלוואה. אני רוצה שתבין כמה שווה לך להשקיע בעסק כדי להגדיל את הרווח בעוד 10,000 שקל, כדי קודם כל לחסות הבית. עכשיו, אם אני לא יודע כמה הבית עולה, איך אני יודע לאן אני צריך לרוץ? אין לי מטרה ברורה, בסדר? אז לא למלא את המסך הזה ממקום של ביקורת חס וחלילה. דרך אגב, לא אמרתי לכם, אני בכלל לא מאמין בביקורת, כשבאים אליי בעלי עסקים ואומרים, רותם, תראה את התזרים שלי, תראה איך טעיתי, תראה זה, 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 זה. אמר להם, תקשיבו, חבר'ה, בואו נסכם משהו פשוט. אתם עד היום עשיתם את המקסימום. אף אחד לא רוצה להיכשל, אף אחד לא רוצה לטעות. אין ביקורת. מה שעשית, עשית. למה? כי אם אתה מעביר ביקורת, במקום בבנייה ובתקשורת חיובית, אתה עסוק בשלילי. ואני, מה מעניין אותי? טעית כבר, מה יש לי לעשות עם זה? אני רוצה לחקור את זה, לראות את מה שחלש, כדי לתקן אותו, כדי לעשות שיהיה טוב.
לכן אווירה של ביקורת או לא בסדר, לא מעניין, לא קיים בכלל. בסדר? אז לכו תראו כמה הבית מוציא, לא לפחד. תאמינו לי, כל אחד שיושב פה בשידור, יש לו הרי עסק חזק, אתם בלשכת המסחר. אין מצב שהעסק שלכם לא יכול להביא למצב שאני מכסה את ההוצאות של הבית. אני לא מדבר על מצב של נבורישיות או השתוללות, אתם יודעים, באמת חסרת אחריות, זה נדיר. זוכר פעם אחת שבא אליי מישהו ואמר לי, רותם, לא ראית כאלה הוצאות בית. אמרתי לו, ראיתי הרבה, תאמין לי. האמת הוא צדק. הם הוציאו שתי משפחות 200,000 שקל בחודש. אמרתי לו, אני חייב לראות על מה אתה מוציא, כי הוא היה נורא מסודר. והם היו מכניסים 70. כל חודש גירעון של 130,000 שקל. בסדר, זה קיצוני. לא משנה שהיו להם כל אחד בתים ב-20 מיליון שקל שהם לאט לאט אכלו אותם עם הלוות, אבל זה קיצוני. רוב בעלי עסקים, הרי מה המצב שלהם? פער של 10,000, 15,000 בבית, 20,000 בבית, רצחני. סבבה, אני יכול להביא את זה מהעסק, אני לא שכיר. סורי על הדיבור הישיר האלה, אז חבר'ה, מי שלא מכיר אותי, אני אומר את מה שאני חושב ואני מאמין בו. אני חושב שזה שיש לנו עסק, זאת מתנה אדירה שנתנו לעצמנו. אני בגיל 38, לפני 10 שנים, שהפסקתי להיות שכיר, והתחלתי, אתם יודעים, להיות עם עסק, איזה עסק, כן? חיפשתי לקוחות, הייתי מאושר. ואני חושב שאנחנו צריכים להגיד תודה כל יום על זה שיש לנו עסק, בטח עסקים כמו שלכם, אתם יודעים שהם כבר קצת גדולים, וליהנות מזה, פשוט ליהנות ולשחק. אז המסך השלישי הוא מסך של אשראי. כאן אנחנו רושמים את כל החובות לגורמים הבנקאיים, זאת אומרת, בנקאי או חוץ בנקאי. בסדר? כל החובות, כל ההלוואות, עם ההחזרים החודשיים, אל תתפלו לגלות שיש לכם חובות בכמה מאות אלפי שקלים או כמה מיליונים, עם החזרים של כמה עשרות אלפי שקלים וגם יותר, ושאתם לא יכולים להחזיר היום בשוטף את ההלוואות האלה. עדיף לראות את זה, תאמינו לי. אני יכול לתאר לכם כמה בעלי עסקים הגיעו לפה עם מחזור של כמה מיליון שקלים בשנה, רווח חודשי של 20, 30, 40, 50 אלף שקל, והחזרי הלוואות, 40 אלף, 70 אלף. היה לי מישהו באמת, עשי, הוא הרוויח בחודש 170 אלף שקל. 170 אלף שקל רווח בחודש, זה מדהים. הוא יושב אצלי על הכיסא כמעט בכה. עם רשימה, רואים את זה, כזה דף של כל ההלוואות. עכשיו, הוא היה איש עסקים טוב. איך אתה יושב עם כאלה בעיות עוזרים? היה לו החזרים חודשיים, הוא היה יבואן. יבואנים הרי צריכים הרבה כסף, אתם יודעים את זה. הוא היה עם החזרים חודשיים, בגלל כל ההלוואות יבוא של 700 אלף שקל. עכשיו, זה לא הלוואות שהנה אני מוכר ומחזיר את ההלוואה. לא, זה היה גלגול מטורף. ובאמת, הוא הגיע אליי מוטש. מוטש לחלוטין, ועסק רווחי ברמה מטורפת. ולקח לנו, נדמה לי, 3-4 חודשים, לשנות מבנה אשראי, זה לא היה פשוט, ואתם יודעים, להביא לו קצת שקט. זוכר שישבתי איתו בהתחלה, אמרתי לו, תגיד לי, סתם בינינו, אם אני מוריד את כל בעיות התזרים, אתה מגדיל רווח? הוא התחיל לצחוק. אז אני אומר גם לכם, גם אם יש בעיות תזרים, העסק רווחי, אחד, המבנה אשראי אפשר לשנות, אל תלחצו, וקודם כל, בואו תראו את האמת, אל תיבעלו ממנה. יש הרבה עסקים שהחזרי הלוואות הרבה יותר גדולים מהרווח. לפחות יש להם רווח, אז יש תקווה להחזיר את ההלוואות. עסקאות ולידים זה המסך החמישי, הוא מסך שמאוד מעניין אותי. איזה עסקאות יש לי? תמחור שלהם? כמה לקוחות מגיעים? איפה הם מגיעים? ליד, למי שלא יודע, זה פנייה של לקוח פוטנציאלי. אז מעניין אותי העסקאות עם הלקוחות והפניות. למה? כי בסופו של דבר, כדי להשפיע על העסק ולהגדיל אותו, אני צריך יותר פניות, יותר עסקאות, אבל אני צריך עסקאות חכמות, לכן אני גם ארד לתמחיר כדי להבין כמה אני מרוויח על כל עסקה. כי לימדו אותי שהדבר הכי גרוע זה להיות טיפש עם מוטיבציה. זאת אומרת, למכור בהפסד ולרוץ למכור כמה שיותר. מסך, סליחה, עסקאות ולידים מסך רביעי, תזרים זומנים מסך חמישי, תשארו איתנו, אני אתן לכם גם את התזרים מזומנים שאנחנו עובדים איתו, זה מסך אצלנו מסך 5, אני אחלק לכם אותו, קחו תשתמשו בו. למה חשוב לי שהוא יהיה לכם?
כי החשיבה שלנו היא יותר פיתוח עסקי. ורוב תזרימי המזומנים שקיימים בשוק, גם תוכנות התזרים, הם עם חשיבה של הנהלת חשבונות. אני צריך לנהל גם תזרים להגנה, וגם מעניין אותי מאוד להסיק נתונים מהתזרים כדי לקבל החלטות. לא רק להסיק נתונים כמה מינוס יש לי, או למתי אני נותן את הצ'קים. זה פחות מעניין. יותר מעניין, תן לי זה תמונת על, כדי שזה יעזור לי לקבל את ההחלטות, להשקיע בעסק, לשנות גם מבנה אשראי, ולרוץ קדימה. וכמו שהבטחתי לכם, המסך הכי מעצבן, והכי חשוב בפיתוח עסקי, מסך השעות, לאן הולך הזמן שלכם? כמה שעות אתם ביום עם העובדים, כמה על שיווק, כמה על מחירות, כמה על פיתוח העסק, מגלים שאין זמן לפתח את העסק, כי עסוקים בתפעול, עבודות מזכירות, לא יודע מה, תעיפו את זה מכם. ברגע שתראו את זה מול העיניים, אתם תעיפו את זה מכם. אתן לכם סיפור על עסק קטן שפעם ליווינו, הוא היה, הם היו מתעסקים דלתות אינטרקום, ובכלל, הזקות לבתים וכאלה, והם עבדו מהבית. והאישה אמרה לי, תקשיב רותם, יש לי מלא פניות. אני לא מספיקה לתת הצעות מחיר. ואני שומע כזה דבר, אני אומר, או, יש כסף על הרצפה הרי, מה, אני לא מספיק להגיע להצעות מחיר. בטוח, אם אני פותר את זה, יהיו לי עסקאות. היא אומרת לי, תביא, אני צריכה אשת מחירות או איש מחירות. אמרתי לה, תקשיבי, את צריכה עזרה במחירות, כי המרכיב של המחירות לא מטופל, אבל כמעט בטוח עד שאני אביא איש מחירות, יאמן אותו, ואתה אשת מחירות הכי טובה, נכון? אמרת לי, כן. אמרתי לה, בואי נראה לאן הולך הזמן שלך. שורה התחתונה, אני אקצר לכם, הבאנו מבשלת לבית. היא עבדה 30 שעות המבשלת, קיבלה 1,800 שקל בחודש, תוך חודש זה עסק קטן, הגדילו את המחזור ב-15, את הרווח ב-15,000 שקל. למה? פיניתי לה 30 שעות של שקט, שהיא תוכל לעשות המחירות. הנה, לא מזמן היה לנו את זה עם חברת הייטק, הרבה יותר גדולה, עם מחזור של איזה 10 מיליון שקל בשנה. גם כן, בעל העסק הרי הרים את העסק. בסדר, מה השעה? כן, יזמן. הרים את העסק, והיה לו כבר איזה 15 או 20 עובדים, והוא גם כן אמר לי, תשמע, הוא אמר למנהל צוות, תשמע, חייב משהו במחירות. אמרתי, תקשיבו, לפני שזזים, בוא נראה לאן הזמן שלך הולך. מילה חודש, אתם יודעים, תוך כמה, נפתחה לו כל החשיבה. מה בסוף קרה? תקשיבו טוב, תראו איזה דומינו מטורף. קודם כל, פינינו לו 40 שעות במחירות, והרווח שם גדל באיזה 50%, בעוד איזה 50,000 שקל בחודש. אבל תראו את הדומינו, שאי אפשר היה לקלוט אותו לפני. הוא, הרי בגלל שהוא הרים את העסק, אחד, הוא האיש מחירות הכי טוב, שתיים, לא בא לו לעשות כבר מחירות, שלוש, הוא עסוק בהמון דברים, כי הוא גם היה איש מקצוע. אז זה הלך ככה. לקחנו אחד שהיה מנהל טכני, לקחנו חלק מהעבודה של אותו בעלים, העברנו למנהל הטכני וקידמנו אותו. במקום המנהל הטכני, קלטנו מישהו אחר, בסדר? כבר פינינו קצת זמן. בנוסף, הבעלים התעסק קצת עם האפליקציות. אל תשאלו אותי מה זה בדיוק, אני לא מבין בזה בכל האפליקציה, אני יודע מה זה, אבל מה בדיוק עשה, אני לא יודע. ראינו ששווה לגייס איש אפליקציות, כי יש לנו עבודה לתת. אז גם גייסנו איש אפליקציות, וגם הורדנו ממנו את העבודה הזאת. כמה שקט התפנה לו. הוא הלך למחירות. עכשיו, הוא תמיד הרגיש שהאיש מחירות שלו לא מספיק טוב, בקושי מכסה את עצמו, והכי גרוע, שורף לו לקוחות פוטנציאליים. האיש מחירות פותר. עכשיו אנחנו מחפשים איש מחירות חדש, כבר עכשיו, המחירות עלו. איך מסבירים את זה? מקובץ אחד פשוט שאומר לזמן, לא בערך בראש, קובץ פשוט, ממלאים אותו 5 דקות ביום, תעשו את זה עוד פעם, לא ממקום של ביקורת, חס וחלילה, ממקום טוב, ממקום של להתייעל, של לקנות את הזמן שלכם, של לעשות איתו, אתם יודעים, דברים טובים, שיביאו לכם כסף,
בשביל זה אנחנו פה, חבר'ה. סיימנו עם הצעד הראשון, שזה להרים חדר פיקוד פיננסי, 6 מסכים, כמו שאמרתי לכם, קבועות, בית, אשראי, לידים ועסקאות, תזרים מזומנים ודוח שעות קודם כל שלכם לפני שאתם מטפלים על העובדים. בסדר? 6 מסכים, פשוט 15 ביום, אני עושה את זה כל הזמן. תקשיבו, אני עושה את זה אצלי עד היום. כל הלקוחות שאצלנו בליווי ממלאים את זה כל יום 15. דרך אגב, הצוות מאומן גם לעזור להם וגם לדאוג שהם פעמיים בשבוע יעבירו את זה. למה? זה כמו ילדים, אין מה לעשות. אתם יודעים, אנחנו לא אוהבים את זה. אבל זה עושה תהליך נפשי ותהליך של חיבור למספרים, שכמה מילים שלא נשפוך, אי אפשר להחליף את זה. אי אפשר. עכשיו, אם אתם כבר עם עסקים גדולים, שמגלגלים את הכמה עשרות מיליונים, לא תוכלו לעשות את זה לבד. כן תוכלו לדרוש את זה, ולהסתכל על הנתונים הקריטיים. בסדר? מי שעם מחזורים של כמה מיליונים, עדיין חלק מהעבודה הוא צריך לעשות לבד, זה יצא לו בסוף הכי טוב, תאמינו לי. צעד שני, אנחנו בתקופת אי-ודאות, ואני מכבד אותה. היא קבועה, אבל היא אי-ודאות. אני משתדל לא לקבל החלטות לטווח ארוך. אני לא אלך לשיפוצים מסיביים, אני לא אלך לקנייה של מכונות במפעל שהיא לא הכרחית. הרבה פעמים אתם יודעים, אני צריך לקנות מכונות מתקדמות רק בשביל לשמור על המקום שלי בשוק. את זה אני אעשה. אני לא אלך למהפכות, אני אומר לכם בכנות, אם אני לא חייב, אני לא אלך למהפכות, אני אלך להחלטות לטווח קצר, ואתם צריך תראו, אני לוקח סיכונים. זה אומר, מה זה ההחלטות האלה לטווח קצר? אני רוצה, אני בכלל איש, אני חסיד של פיילוטים. תבינו, אני איש ניהול סיכונים. אני המון מתעסק עם ניהול סיכונים. אחד הדברים שלומדים בניהול סיכונים זה לקחת סיכונים. אבל סיכונים מחושבים. סיכונים כאלה שאם המהלך לא מצליח, אתם יודעים, זה מכה בזנב. זה לא מקרקע את המטוס. לכן אני מאוד מאוד אוהב פיילוטים. עכשיו, כשאני הולך לפיילוט, אני הולך אליו כמו שצריך. אם אני הולך לפיילוט בשיווק, אני אקח איש שיווק טוב מאוד. אני לא אקח איש שיווק בינוני, כי הכי גרוע שאני אקשל בגלל שהתקמצנתי. אותו דבר עם עובדים. הנה, אתמול היה לי שיחה עם מישהו, שעה על קטע של עובדים. הוא הביא אנשי מחירות, אני רואה לפי איך שהוא הולך לשלם להם, שהם בינוניים. אמרתי לו, תקשיב, אני לא רוצה את הסיכון הזה. כך איש מחירות שעולה פי 2. אז הוא אמר לי את המשפט כמו שהרבה אומרים, אבל רותם, זה לא בטוח שהוא יהיה טוב. אומר, נכון, אבל יש יותר סיכוי, נכון? כאילו, בוא, אל תסתלבט. ואני רוצה פיילוטים, אני רוצה להביא עובד, הרבה פעמים אני אומר לאנשים, רוצו תביאו עבודה. אומרים לי, תשמע, אין לי תשתית. אני אומר להם, אוקיי, בוא נביא עובד. אומר לי, אבל אין כסף. אני אומר להם, אוקיי, בוא נלך לפיילוט. בוא ניקח עובד לחודשיים, ונדע שיש לי זמן של חודשיים לרוץ ולהביא עוד עבודה. לא הבאתי עוד עבודה, מפטר את העובד. אלה החיים. אני מוכן גם ללכת להסכמים, כל מיני הסכמים של שנה או כאלה, אני פחות אוהב כרגע. תן לי טווח קצר, תן לי לחתוך, גם אם פר חודש זה יעלה לי יותר, זה עדיף לי. אני אתן לכם דוגמה, האמת אני עובד ככה תמיד. אצלנו בליווי אין התחייבות בכלל. למה? אני רוצה שהבן אדם כל הזמן יהיה איתי כי טוב לו. לא טוב לו שיחתוך. עכשיו, השוק פחות עובד ככה. היום אני אומר לבעלי עסקים, אתם תדרשו מכולם לעבוד ככה. מי שלא רוצה לעבוד איתכם ככה, לא מתאים לי. בסדר? אז אותו דבר. כאילו, כמו שאני עושה, אני מאמין שצריך לעשות גם איתכם. עכשיו, אם אנשים דורשים מכם קצת יותר כסף בשביל לא להתחייב, שווה. למה? עוד פעם, בגלל הכמות שינויים. אני לא יודע מה יהיה עוד חודש, עוד חודשיים. הקצב של הדברים הרי החצי שנה הזאת, זה כבר 7 חודשים, מאמצע מרץ, קיבלנו החלטות שמקבלים ב5 או 10 שנים. אני רואה אצלי, כל שבועיים שלושה הצורה שאני צריך לדבר בשיווק היא משתנה. זה מטורף. זה מה שזה דורש ממני. זאת המציאות. אז אני לא רוצה להתקבע לטווח ארוך.
אותו דבר עם ההשקעה, כמו שדיברנו, אני לא הולך על השקעות מסיביות אם אני לא חייב, אני משקיע, לא סכומים מטורפים. טוב, זה שנה שההישרדות היא מאוד משמעותית, ואני מתכונן כל הזמן לצמיחה מהירה. כל הזמן אני מכין את השטח לצמיחה מהירה. בואו נתעכב שנייה על ההישרדות. יש מישהי שאני מכיר מתחום האירועים, תחום שכמו שאתם יודעים, חטף חזק. וזוכר על ההתחלה שדיברנו, אמרתי לה, תקשיבי, אני לא יודע, אז זה היה בסביבות אפריל, היא אמרה לי, תשמע, בספטמבר אני מקווה שהכל ייפתח. אמרתי לה, תקשיבי, אני לא יודע אם בספטמבר ייפתח, אבל בוא נסתכל שנייה בגדול. בוא נראה כמה שווה לנו לשרוד, אם שווה לנו. אמרתי לה, תקשיבי, בוא ניקח עכשיו שנה קדימה. צמצמי הכל, בסדר? תעיפי לחלט אם צמצמי מה שאפשר, כמה נדמם כל חודש. אמרתי, תשמע רותם, בערך 20-30 אלף שקל. אני אומר, אוקיי. זאת אומרת שאם ילך גרוע מאוד, אני בשנה מפסיד פה 300 אלף שקל. סכום, אבל זה הסכום. אמרתי, אוקיי, אני מבינה. אמרתי, עכשיו בואי נגיד לך מה יקרה. קחי 10 מתחרים שלך. אני אומר לך שמהעשרה, חלק כבר היום באופן רגיל על קירי תרנגולת. תוסיפי את השנה הזאת, אם היא תהיה גרועה, מתוך 10 עסקים כאלה, אולי 3 ישרדו. מי שישרוד ויתאים את עצמו לצרכים החדשים של השוק תוך כדי תנועה, כי הוא ייקח קצת עבודה גם אם היא לא הכי רווחית, את יודעת איפה הוא יהיה עוד שנה? במקום מטורף. עכשיו, בשביל זה, אני צריך להשקיע את הכסף בהישרדות. עכשיו, זה מזכיר לי הרבה פעמים, חס וחלילה, בים שמישהו נסחף, והרבה פעמים אומרים, אל תילחם בזרם, אל תאבד כוחות, תצוף. אותו דבר פה. זה ייתן לי גם את האפשרות לצמיחה מהירה. עכשיו, גם אם השוק חלש, אני אעשה קצת מהלכים. למה זה? זה מרים לי את הראש מעל המים, זה גם גורם לי, תוך כדי תנועה, לעשות את השינויים שצריך לעשות בשוק. בואי אתן לכם כמה דוגמאות. כמה דוגמאות לשינויים מגניבים שלקוחות אצלנו עשו בתחילת הקורונה. מילה אחת על תחילת הקורונה רק, תקשיבו טוב, אצלי, ב-15 למרץ, תוך יום-יומיים אני מקבל ממנהלי הצוותים שלי, התראות מהשטח, שאומרים לי, תקשיב, לקוחות לא מרוצים, רוצים לעזוב. אמרתי, מה? בתוך הבלגן הזה, שאנחנו עוזרים להם, איך הם רוצים לעזוב? זה נורא מסוכן. וגם מה, הלך הכסף? אומרים לי, תשמע, רותם, ואני, היה לי איזה יום-יומיים להתאפס, אמרתי, תקשיבו טוב. כולם נשארים, כולל העובדים, כולל כל הלקוחות, כולם מקבלים, כל מי שקשה לו עכשיו מקבל קודם כל חודש חינם. מה עשיתי? הקפאת מצב. אמרתי, מה הרי? לכולם קשה. מה אני אתעורר? עוד חודש, חודשיים, כאילו, ונסה להרים את עצמי מההריסות? לא מתאים לי. אני אעשה בכל רגע נתון את המקסימום שאני יכול. ואמרתי, כולם נשארים ביחד. אני מממן את זה, זה עלה לי הרבה כסף. כי האלטרנטיבה השנייה נראתה לי הרבה יותר גרועה, זו האמת. ופתחתי את הקבוצות וואטסאפ, היו שתי קבוצות עם איזה 400 בעלי עסקים, והתחלתי לעזור בלי תשלום. למה? התאמתי את עצמי מהר למצב הקיים. עכשיו, אני איש פיתוח עסקי. עדיין זה לא היה לי קל, וזה היה לי חדש. בשבילי קיבלתי נבוט בראש, ואתם יודעים, התרוממתי מהר. אמרתי, אוקיי, מה עושים? זה מה שעשינו. והתחלנו. לא ידעתי מה יהיה, אף אחד לא ידע, הרי זה מהפכה, לך תצפה כזה דבר. מה כן? המוח שלי ואני רגיל ואני מאומן בשינויים. לכן אני מאומן לזהות מהר מה האלטרנטיבות ולבחור אחת מהן. ואני משתדל שהיא תהיה הכי טובה, לא תמיד אני פוגע. ובאמת תוך שבועיים התחילו לבוא לקוחות מהקבוצות וואטסאפ האלה שעזרתי להם. לא ציפיתי, לא ניסיתי בכלל למכור, אי אפשר היה למכור. בתוך חודש רוב הלקוחות חזרו לשלם, נשארו איתי. דרך אגב, רוב השוק שעובד עם ריטיינרים, מיד כשהלקוחות לא רצו לשלם, אמר, אוקיי, אז אני לא עובד איתך יותר. וכשהשוק קצת התאושש, הם היו בלי לקוחות בכלל, התחילו לקושש לקוחות.
עכשיו בואו נתן לכם דוגמה מלקוחות אצלנו, לא אני, על שינויים שעשו. יש לנו משתלה גדולה. הוא התחיל לעשות משלוחים. ככה הוא לא היה, פרטים היו מגיעים אליו, רוב הכסף שלו היה ממוסדים ועסקים בתחום הגינון. מי מתעסק עם פרטים? לא. ישר אלה פייסבוק פשוט לאזור, ניהול אותו חודש וחצי, 150 לקוחות חדשים. זה לא היה כסף גדול, בסדר? אבל הוא התאים את עצמו למצב, שמר על הקטע הנפשי שלו, אתם יודעים, מחר, עשה טוב, זה חשוב. על האירועים דיברתי איתכם, אצלנו היה קבוצות וואטסאפ, הנה, יש עוד עסק, עסק מאוד מוכר, בתחום מוצרים גמרים לבית, בסדר? אני לא רוצה להגיד את השם, לא נוח לי. למרות שהכל טוב, זה בסדר, אבל זה עסק פשוט מוכר. ותשמעו, בעלי העסק התחילו בוואטסאפ האישי שלהם להתכתב עם לקוחות. הם בעצמם עשו בהתחלה את המשלוחים לבתים. אם זה היה מאוד כלכלי, לא. אבל מפה התחלנו את הוואטסאפ. מפה עלינו לאס-אמסים. מפה עלינו לשיווק הדיגיטלי. גם תוך כדי, בכנות הם שמרו על עצמם. הצליחו קצת למכור. לא הרווחנו. באותו רגעים לא הרווחנו, אבל עשינו מה שאפשר. וזה מה שצריך לעשות כל הזמן. אני מתאים את עצמי למצב הקיים. יש לי הרבה בעלי עסקים, זוכר עסק אחד עם 30 בעלי עסקים, ואדם מאוד רוחני, מהעולם הדתי, והוא אמר לי, תקשיבו אתם, ברכה. אמרתי לו, מה ברכה? יצרו לך הכל. אמר לי, תקשיב, יש מלא עובדים שלא היה לי לב לפטר אותם. אבל אני אומר לך חד משמעית, הם לא חוזרים. יש לי עסק אחר בדפוס, מתוך 7 עובדים, 4 הלכו לחלט. הוא אמר לי, רותם, 2, הייתי מת להעיף. אין לי פרצוף להעיף, זה הרי קשה נפשית. הוא לדוגמה, הנה, התאמה לשוק. בהתחלה בדפוס, כמעט דוממו מנועים. מהר מאוד, זיהום השוק צורך, שינו את התמיל מוצרים, ושמו יד יותר חזק במוצרים שקודם היו פחות קודמו. מתוך 7 עובדים, 4 יצאו לחל"ת, אחרי איזה חודשיים החזירו 2, תקשיבו טוב, המחזורים שם ירדו, אבל הרווח החודשי גדל מ-30,000 ל-60,000, רק בזכות הקורונה, בכנות. לא ראינו את השינויים האלה, אתם יודעים, אבל פתאום עשו פריז כזה, סדרו את כל הקלפים מחדש, וסידרנו, מדהים. צעד רביעי, חבר'ה, לקיחת סיכונים. כל הזמן לוקחים סיכונים, גם עכשיו בתוך אי הוודאות, גם כשאין כסף. אליי באים בעלי עסקים, בעיות עוזרים. מה אתם חושבים שאנחנו עושים? משקיעים כסף בעסק. אני אחכה שהבעיות עוזרים ייגמרו, הם לא ייגמרו, יכול להיות לעולם. הנה, עלי לא מזמן בעל עסק, עסק מעולה. אומר לו, כמה זמן אתה מושך את הבעיות עוזרים? אומר לי, 9 שנים. 9 שנים הוא בעסק, העסק טוב, רווחי, עם בעיות עוזרים. ויש כאלה עם הרבה יותר זמן. לכן בתוך, עם הבעיות עוזרים האלה, לקחנו סיכונים, עשינו מהלכים קטנים. למה? כי בעיות עוזרים לא נפטרות רק בעוד הלוואה. הם גם לא באו מזה שהלקוח לא שילם לי או הבנק לא נתן לי. לא, זה משהו מהלך של שנים, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי את הדיון כרגע. והרבה פעמים נראה הכי מפחיד במצב כזה להשקיע. לקחת עובד לפני שחייבים, לעשות שינוי בתמיל מוצרים, שאתה לא יודע איזה מוצר ילך אם בטוח המוצרים האלה יצליחו. אבל חבר'ה, אין אלטרנטיבה יותר טובה, במיוחד בתקופה הזאת של אי-וודאות, שהיא הולכת להיות הרי קבועה איתנו. לכן אני אקח סיכונים, אבל אני אגדר אותם. כמו שאמרתי לכם, עובד, אני לוקח אולי לחודשיים ואומר לעצמי, אם לא יהיה טוב, שחרר אותו. שיווק, תכף ניגע בשיווק. מוצרים, כן, עדיין אני אעשה פיילוטים על מוצרים, כן. עדיין בתוך כל האי-הוודאות הזאת.
כי אם זה ילך ויצליח, זה יהיה מדהים. שיווק דיגיטלי. אתם רואים מה לאיש פיננסים, רואה חשבון ולשיווק דיגיטלי? די הרבה. אחד, אצלי השיווק הדיגיטלי, מי שמכיר, הוא מאוד מאוד חזק. אני לא עושה אותו לבד, יש לי אנשי מקצוע סביבי. חלק גדול מאנשי המקצוע המוכרים בשוק, ליוויתי. בחלקם אנחנו נעזרים גם היום, כי הרי לקוחות שמגיעים אלינו, ואני צריך להריץ אותם לפיתוח עסקי, אני הרי שולט מלמעלה במהלכים בעסק, אז אני אדחוף למחירות, לשיווק, להביא עוד עובדים, כל מיני מהלכים כאלה. השיווק הדיגיטלי, אני אומר לכם בצורה חד משמעית, הוא חייב להיות היום בכל עסק, ברמה כזו או אחרת. מי שהיה מוכן לזה בתחילת הקורונה, זה עשה לו פלאים. יש לי חנות עם, מחירה של כל מיני ריהוט יד שנייה וזה, שם קבוצות וואטסאפ, קבוצות פייסבוק פעילות ברמה מטורפת, בתוך הסגר מחירות מטורפות. כולם מבינים היום שהשיווק הדיגיטלי הוא מסט. חייבים להשקיע בו הרבה כסף, חבר'ה. זאת האמת. אין דרדלה, אין בקטנות, אין כזה דבר. אני אשקיע בו כמה שצריך. היום זה כבר יעד אסטרטגי. אני יכול להגיד לכם שאצלי, זה היה יעד אסטרטגי מלפני כמעט 9 שנים. הבנתי שלא מספיק לי רק לקוחות פה לאוזן. למה? כי אני יש ניהול סיכונים ואני רוצה לשלוט. ובפה לאוזן אני לא שולט. מבחינתי הפה לאוזן זה מתנה. עכשיו אני יודע שיש פה הרבה עסקים מבוססים, שהפה לאוזן אצלהם חזק. אחלה, מתנה. השיווק הדיגיטלי מביא לקוחות, תקשיבו טוב, באיכות פחות טובה, אבל אני יכול לשלוט שם יחסית על הכמויות, ולכן זה מעניין אותי. עכשיו, 1,000 שקל שתשקיעו היום בפרסום, שווים לכם הרבה פחות מ-1,000 שקל שתשקיעו עוד שנה, בהנחה שהנכס הזה של הבסיס של השיווק הדיגיטלי הולך וגדל. אתם יודעים, זה כמו גט טקסי כזה שהמעגלים מתרחבים כשאין מונית. אותו סגנון. אותו סגנון. לזמן יש מרכיב מאוד מאוד משמעותי לנחישות, לאמונה. ברגע שמבינים שזה יעד אסטרטגי, לא תשברו. לא מזמן דיברתי דווקא עם איש פיננסים, על העסק שלו, והוא רצה קידום, והוא התייעץ איתי על איזה איש שיווק שהוא יודע שאני מכיר. ואמרתי לו, תקשיב, אני יודע מה אתה עושה, אני יודע מה הוא מסוגל, קח אותו, הוא הכי זול לך. הוא אומר לי, רותם, מה הכי זול? הוא רוצה 5,000 לחודש, זה פי 2 ממישהו אחר טוב. אמרתי לו, תקשיב לי, טוב, הוא הכי זול לך. הוא אומר לי, רותם, נו, מה, אתה צוחק עליי? אומר, לא, לא. שנינו, אתה לא מבין אותי פשוט, ואני, סליחה שאני מדבר ככה, אבל בוא, ההוא של ה-5,000 שקל יביא לך תוצאות הרבה הרבה יותר טובות מההוא של ה-2,500. לכן ה-5,000 יהיה לך הכי זול. והמשפט הזה כל כך נכון, אתם יודעים, מה שזול יקר, הוא כל כך נכון בפיתוח עסקי, בטח פה בשיווק הדיגיטלי. אז חבר'ה, שיווק דיגיטלי חייבים, בכל עסק זה שונה. יש כאלה שאנחנו יותר דוחפים ליצירת קהילה, מועדון לקוחות, עם אס-אמסים, וואטסאפים, יש כאלה רשימות תפוצה, יש כאלה כתבות כאילו שאחר כך מריצים אליהם תנועה, מלא דברים, סרטונים, באמת עולם מומלוא. אתם לא צריכים לעשות את זה בעצמכם, אתם גם לא אמורים. אני יכול להגיד לכם שאני לא מבין בפייסבוק. מי שיכנס לדף פייסבוק שלי, יראה פעילות, יחשבו איזה טייקון פייסבוק. אני עד לפני שנה לא ידעתי להעלות פוסט. מה שכן, אני מבין שחייבים את זה, אז תבינו גם אתם, ופשוט תעשו את זה. כמו שאמרנו, השיווק הדיגיטלי, לבד, כמה דגשים אני עוד רוצה לתת. מי שרוצה לעשות לבד, רק ללמידה או יעד בעיניים, גם אם תביאו מזה תוצאות, אין לכם סיכוי להביא תוצאות משמעותיות כמו החבר'ה הטובים בשוק. אחר כך עוברים למשווק בינוני, הוא יעלה לכם בין 1,000 ל-2,000 שקל, משווקים מצוינים, תזכרו את המילים שלי,
עולים בין 4,000 ל-6,000 בחודש, הם צריכים להיות שווים לכם פי 10 ויותר, לא על ההתחלה, ומי שגם מתחיל עם שיווק דיגיטלי, שלא ייקח אותם. זה יהיה תסכול לשני הצדדים. גם להם תסכול, כי הם לא יצליחו להביא לכם את התוצאות, וגם לא יהיה להם כיף לעבוד איתכם, אתם לא תדעו לעבוד איתם בזרימה מהירה, וגם לכם תסכול, כי לא תצליחו לקבל תמורה לכסף. תקציב, הרבה פעמים שואלים, תראותם מה התקציב פרסום, אני יכול להגיד לכם אצלי, בסדר? תמיד לאנשי השיווק אין הגבלה בתקציב פרסום, שמעתם טוב. אומר להם, אני צריך כל הזמן לקוחות, הרי אצלי יש עודף כוח אדם קבוע. כל הזמן אני ארוך לקנות עוד, לקלוט עוד לקוחות. רוצו, תפרסמו. עכשיו, אתם יודעים, תפרסמו במחירים הגיוניים, בסדר? אל תביאו לי ליד במקום ב-100 שקל, ב-1,000 שקל, זה לא כלכלי. אבל לכו, אם יש לכם עוד רעיונות או עוד דברים לעשות, אני תומך. צעד שישי, חייבים למשחק הזה. ובגלל אי-הוודאות הקבועה הזאת, וההתקלות, והבעיות, והדברים שקופצים לי, אני חייב הגנות כספיות. עכשיו, לפני שנדבר על ההגנות הכספיות האלה, מה רציתי לשים לכם? רגע, בואו נלך שנייה לצ'אט, בואו נראה שזה יצליח לי. אני רוצה לשים לכם את, את התזרים מזומנים מהשיטה שלנו, שאני לא אשכח. רגע, בוא נראה אם אני מצליח. לירן, תגיד לי אם הצלחתי או לא, בסדר? אני פה, אני פה. יופי. To all. הצלחתי? רגע. כן, הנה. כן? כן, כן. אני רואה את הקישור. נו, גם טכנופוב כמוני לפעמים מצליח. רבה, יש לכם פה את הקישור. בואו, אני רוצה, נחזור למצגת. למה? כי אני רוצה להכין הגנות כספיות. עכשיו, אני לא מתאים לי להכין הגנות כספיות בלי שיש לי שליטה וניהול של מה שקורה. בשביל לשלוט, אני צריך את ששת המסכים. מסך קריטי בהגנות זה התזרים מזומנים. נתתי לכם את התזרים זומנים שלנו, תיכנסו, תורידו אותו, אתם תשמעו גם הדרכה שלי איך למלא אותו. יש כמה כללים בסיסיים, תאמינו לי, כמה דקות ביום שיהיה לכם תמונה מול העיניים. עכשיו, מה הקטע עם ההגנות הכספיות האלה? ולמה אני רוצה אותם? כי תראו, כסף, כמו שמי שיודע בשוק ההון, מגייסים כשאפשר. והבנקים לא ערוכים להתנהל בתקופה של אי-וודאות. דרך אגב, מתחילת הקורונה, הבנקים הקשיחו את העמדות שלהם, הם לא מחלקים כסף לעסקים בצרה, בסדר? אתם מספיק מנוסים בטח לדעת את זה. וכל ההלוואות קורונה, ערבות מדינה, פחות או יותר נגמר, גם עכשיו מה שהמדינה מנסה לעשות ולהגדיל קצת, סבבה. הבנקים אבל, לא נוח להם בתקופה הזאת, שתדעו. זו תקופה של אי-וודאות, הבנק מעדיף לא לתת כסף, זו האמת. זה לא שהוא מרים ריבית, מרים ריבית, מרים ריבית, וזה טוב לו, לא. בסביבות ריביות של 6-8% הם עוצרים, הם לא ייתנו כסף. עכשיו, בגלל שהיום גם אי אפשר להתבסס על הנתונים הבסיסיים שהיו רלוונטיים אצל העסקים, כמו הדוחות הכספיים, תביא לי דוח כספי של חברה של 2018-2019, אם פעם זה היה משקף פחות או יותר, הייתי מסיק מזה מסקנות מה המצב של החברה היום, היום אני לא יכול לעשות את זה. אז כבנק, המון נתונים שפעם הייתי יכול להסתמך עליהם, הם כבר לא רלוונטיים. עכשיו, בנקים לא מבינים בפיתוח עסקי, אז כל הסיפורים שאנחנו מספרים להם, הם לא יודעים מה לעשות איתם. ואם המצב, חס וחלילה, יהיה קצת פחות טוב אצלכם בעסק, הם יסגרו את השיבר מהר מאוד. עכשיו, כסף תגייסו, שימו בצד. אני לא יודע מה יהיה מחר.
מבחינתי עלות כסף, גם אם תיקחו ריבית אסטרונומית של 6% לשנה, ובחודש תחלקו ב-12, זה 0.5%. זאת אומרת, אם אני משקיב 100,000 שקל לאורך השנה, כל חודש הביטוח הזה עולה לי 500 שקל. תשקיבו 300,000 שקל בצד, לא נוגע בהם. עולה לי 1,500 שקל בחודש, ריבית. שווה לי? כן, אני אומר לכם. קחו תמיד את ההגנה הזאת, כי אני לא יודע מה יהיה מחר, אני באי ודאות. אם עכשיו הגבינה זזה ואני צריך לעשות שינויים דרמטיים בעסק, ואין לי כסף, אני אתרסק, לא מתאים לי. ואם יש משהו טוב ויש הזדמנות, אני מזהה, השוק זז. אני רוצה לעשות משהו, מדליק אותי. אין לי כסף, לא יכול לעשות. לך תסביר לבנק שעכשיו הרווחים ירדו, אבל זיהית הזדמנות מדהימה, ואתה צריך כסף כשהוא רואה ירידות אצלך בעסק, הוא לא ירצה לתת. בסדר? לירן, אם אפשר, מישהו פתח לי רמקול. אני שומע שריקות. סגר, תודה. הוא לקראת סיום, חבר'ה. אם תעשו את מה שאני אומר, תזכרו, 6 צעדים, את הצעד הראשון, תרימו חדר פיקוד פיננסי עם 6 המסכים, תקבלו החלטות לטווח קצר, לא לטווח ארוך מדי. ההישרדות היא קטע מאוד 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 משמעותי. סיכונים, תיקחו. שיווק דיגיטלי, תראו, אני שם את זה ממש כצעד בפני עצמו. שיווק דיגיטלי זה יעד אסטרטגי. מי שאין לו, שיבנה. מי שיש לו, שיחזק. בצעד השישי, תגייסו כסף. קחו הגנה, שימו בצד. אין כסף שיתבזבז. בגלל זה נתתי לכם את התזרים זומנים. אין, תראו לאן הולך הכסף. אין הכסף נבלע לי, אני לא סובל את המשפט הזה. אין נבלע. אין הכסף נעלם. אין לו לאן להיעלם. אם תעשו דוח פיננסי פשוט, ותראו שאתם מרוויחים 30,000, ובית והחזרה הלוואות זה 40,000, אז יש לי מינוס 10,000 שקל חודשי. אני יודע את זה, הכסף לא נעלם. תשתמשו בכסף בחוכמה. כשתעשו את מה שאני אומר, אם אתם הייתם במצב שככה המספרים נראים אצלכם בעסק, הם יראו ככה. ולא, זה לא מבחן ראייה. בסדר? ואז תוכלו לעשות מהלכים על אותו עסק שמניב בהתחלה, כמה תפוחים יש פה? 9? אתם תגלו שהעסק שלכם יכול להניב הרבה יותר תפוחים, ויש לו עוד תפוחים להניב ועוד תפוחים, חבר'ה. בניתם עסק, יש לו בסיס טוב, זה מדהים. כמעט תמיד אפשר לעשות מהלכים ולהגדיל את הרווח משמעותית, גם בתקופה של אי-וודאות קבועה. אם יש שאלות, חבר'ה, אני סיימתי פחות או יותר את המצגת. מקווה קודם כל שזה תרם, שזה עזר לכם. זו תקופה באמת שאני משתדל המון לדבר עם בעלי עסקים, לעזור כמה שאני יכול. מקווה שעזרתי לכם. אם יש שאלות, אז בשמחה. כן, הנה, אני רואה שאלות ואני אענה. האם הדרך היחידה להכנת הגנות כספיות זה הלוואה? כן, אני לא בעד לצמצם. תראו, אם יש הוצאות שמבחינתי הזנחה, שלא מטפלים בהם, תורידו אותם. כל דבר אחר, אל תורידו. אז אם אני רוצה הגנה כספית, כן, אני אגייס כסף. אני עדיין לא מצאתי את השיטה להדפיס כסף. אז כן, נגייס כסף. לגבי השאלה של לא דיברת בכלל על אפשרויות ליצירת הכנסה. תראו, דיברתי, לא שמתם לב אולי. ששאלתי אתכם מה אפשר לעשות עכשיו בעסק, תנו לי דבר אחד שיגדיל אותו, וזה. אני לא יודע להגיד בכל עסק, אני גם לא נדרש בעסקים אצלנו בליווי. יש לבעלי עסקים רעיונות. אגב, מי שאין לו רעיונות איך להגדיל את העסק הוא בבעיה מאוד רצינית. מי שהולך ליועצים, בוא תגיד מה בדיוק לעשות, הוא בבעיה. בדרך כלל אני אומר לכם, תסמכו על עצמכם קצת יותר. יש לכם הרבה דברים מדהימים שאתם חושבים,
והם נכונים שאפשר לעשות בעסק. קשה לכם לבחור, נכון. לא יודעים בדיוק איך לעשות, גם נכון. זה בסדר. זה המשחק. תתחברו, תעשו את מה שאמרתי, תתבר לכם תמונה הרבה יותר טובה, ויהיה לכם יותר קל לקבל החלטות. כן. אם יש עוד שאלות, חבר'ה, עכשיו, ישראלה, כן, תודה רבה, רותם, היה מרתק. א', אני אעלה לאתר את המצגת שלך, ב', את הקישור, אבל קישור הוא לא ממש קישור, הוא מוציא לדף שבדף אנחנו שולחים לך, ואתה שולח לנו את הקישור, נכון? רותם. כן, זה נשלח אוטומטית, ממלאים שם פרטים, ואז תקבלו אוקיי. גם את ה... כן, תקבלו את הקישור וגם את הסרטון הדרכה. מצוין. אם לאנשים יש עוד שאלות, אז הם מוזמנים לשלוח אלינו במייל, ואנחנו נוכל להעביר אליך לקבל תשובות, בסדר? בשמחה. חבר'ה, שיהיה המון בהצלחה, ישראלה, תודה. תודה רבה. כל טוב. תודה, חבר'ה, תודה.